לכו מפה. מר מימון, בבקשה. לכו, מה שיש לכם להגיד, תגידו בדיון. מר מימון... לא מעוניין לשמוע. אתה קצת הצלחת להכיר אותי בתקופה האחרונה, לפחות תן לי לדבר. דבר מהר, הקפה שלי מתקרר. תראה, אני יודע שהבהלנו אותך עם האש. אבל האש שאני הדלקתי הייתה קטנה ונכבתה ברגע הזה. כן? מה שרצינו להגיד לך זה שלא אנחנו שרפנו את המטע שלך. זה הכל. זה מרגיש כמו הפעם המיליון, חוזר אליך עם פנים בקרקע. שוב אומרת אותן המילים, מתנצלת אותם השבילים. איך נפלתי פעם אחר פעם, איך אכזבתי אותך בגדול. הבטחות ומילים שאמרתי, היו כרשומות על החול. והאשמתי את כל העולם, תירוצים הסברים יש כמו ים. האמנתי לעצמי וקיוויתי בליבי שתסלח. נו? בלגן שם. אתה שולח ילד להתנדבות ומוצא את עצמך בסיפור מההפטרה. יותר סיפור מהגמרא, נראה לי. אותו דבר. אבל האנשים כאן, אנשים טובים, העסק הזה יסתיים ואנחנו נמשיך לחיינו. כן. יש לך צוות בכוננות? מה העניין? אני צריך את העזרה שלך. אוקיי. מה? צריך את העזרה שלי במשהו. איפה אמא שלי? נמשיך. אז בשלב הזה הקורקינט אצלכם? כן, אבל זה עוד לא נגמר. אחר כך מימון נכנס לקרוון שלנו ולקח שוב את הקורקינט. אז אנחנו אחד בפריצה. כן, אבל אתם הייתם שם, אני לא לקחתי כמו גנב. אתה לקחת אותו אחר כך, כשלא היינו שם. מוריי ורבותיי, זו שוב סוגיית עביד איניש דילן לנפשי. סוגיה מרתקת, מעניינת. יש לנו שני יסודות. יסוד אחד, יש לנו עניין של משפט. דבר שני, לפעמים חז"ל התירו לעשות דין לעצמך, כאשר יש חשש לנזק, לפעמים על ידי טרחה, כך נפסק בשולחן ערוך וחושן משפט בסימן ד'. כדי לגשר בין שני הדברים, יש תנאים. לעשות דין לעצמך יהיה מותר, א', אם אתה בטוח ב100% שאתה צודק. ב', מידתיות. אתה לא יכול לקחת ולעשות נזקים גדולים כדי לתקן משהו קטן. דבר שלישי, יש לנו חוק במדינת ישראל, ובגלל חשש לאלימות, לחוסר צדק, אי אפשר לעשות דין לעצמך בצורה מוחלטת, רק בדברים מאוד מצומצמים, להגן על הרכוש שלך, או לעכב בצורה פסיבית כסף של מישהו אצלך כדי להתקזז איתו אחר כך. ודבר רביעי, גם כשמותר אתה יכול לקחת את החפץ עצמו שלך. להתחיל לקחת חפצים אחרים בתור משכון, מחלוקת גדולה ואנחנו נמנעים מזה. לכן הייתי אומר, לא לקחת את הקורקינט. אבל במקרה שלנו, זה לא רלוונטי. למה? מפני שממילא מימון אמר שהוא ייקח את הקורקינט כמשכון. ושאחר כך הוא יחזיר אותו בין אם איתמר יחויב או לא יחויב. רגע, אז איפה הקורקינט עכשיו? הוא היה אצלי בטנדר, אבל המנוולים האלה, הפורעים, הקיפו אותי ככה שאני חשבתי שהם עומדים לגמור אותי. אני הייתי בטוח ששם יהיה הסוף שלי. שם יהיה הסוף, במטע שלי, איפה שעבדתי כל השנים. שם חשבתי שאני אגמור את החיים. אז אני אמרתי להם שהמפתחות בבגאז'. הלכתי לבגאז', הוצאתי את הקורקינט וזרקתי אותו עליהם. כשהם היו על הרצפה, אני ניצלתי את ההזדמנות ולקחתי את הטנדר וברחתי. סליחה. תראו, בסופו של דבר, פיקוח נפש דוחה את הכל.
יותר חשוב מממונות, אדם יכול להציל את עצמו בממון חברו. אמנם אחר כך הוא יצטרך לשלם על הנזק שהוא עשה, אבל צריך לזכור, חיי אדם הם מעל הכל. מימון כמעט נהרג. ברשותכם, אני רוצה ללכת למימון, אם זה בסדר. דרך ארץ קדמה לדין. כל הכבוד. למרות הקשיים, אתה הולך למימון. תודה רבה. סבבה, אז אני מוריד את זה למפקדים בשטח וניפגש על הציר. אוקיי? כן, המפקד. שוחרר, הרלינג. תגיד, אתה זוכר שתפסנו קו ברנטיס ושלחת את הצוות שלי לפעולה דרך הוואדי? ברור. צוות קירל, הייתם הצוות הכי טוב שלי. מה? מה אתה נזכר לי עכשיו באגדות בנות עשור, מה? יש דברים שאף פעם לא משתנים. יאללה. כן. היית ניסר ונעלמת, דאגתי לך. כנס. אל תיגע בכלום. גם פעם שעברה לא נגעתי. עזוב. מה שהיה, היה. אתה מצייר מדהים. כל אחד צריך מקום לפרוק בו. רק אל תספר לאף אחד. וואו. אתה רוצה אותה? באמת? אתה יכול לקחת. לסיכום, יש לנו רצף אירועים ששני הצדדים ניזוקו. שבירת המראה על ידי הקורקינט, הפציעה ברגל ומסירת הקורקינט לפורעים. ובכן? הצלחנו לעצור את הפורעים. מה? הפעלנו את הגדוד של נועם והצלחנו לעקוב אחריהם בזכות ה-GPS של הקורקינט. טוב, לסיכומו של הדיון, אז אני מבין שבזכות הנערים, גם בזכות מר מימון, נמנע נזק של עשרות אלפי שקלים. מאות אלפי שקלים אפילו. אז לא מוכרים, אה? ולא תצטרכו להקים כאן אפילו צימר אחד. רבותיי, אני חשבתי על הכל שנית והחלטתי שאני מוותר על כל התביעות שלי. גם אני. קל להיות בשלום כשחושבים אותו דבר, אבל השלום האמיתי מתברר כשחושבים אחרת, ובכל אופן אוהבים אחד את השני, נמצאים בשלום. כמה הקדוש ברוך הוא שמח במקרים כאלה. תם הדיון, אבל זכינו לאהבה, לאחווה, לשלום ולרעות. הצלחה, מר מימון. תודה רבה, תודה. הרב. איתמר, שלום. מה שלומך? טוב, ברוך השם, מה נשמע? ברוך השם, שאלה רגע, הרב. נכון שהיה בסוף פשרה, אבל אם כן היה נפסק הלכה, מה הייתה הלכה? וואו. טוב, אני רוצה להגיד לך, איתמר, זה מדהים שאתה בא ומברר את הדברים. אתה יודע, איך התירו חכמים בכלל לעשות דין לעצמך? איך הם התירו? יכול להיות שהם התירו, כי התירו לך להתגונן. יכול להיות שהם התירו כי הם אמרו לך, אתה עכשיו כמו שופט, נציג של בית הדין.
אבל אתה חייב לעבוד בזהירות. לא יכול לעשות כל מה שאתה רוצה. הכל בזהירות, במידות, ביושר, זה מורכב. אם מימון היה חוסם לגמרי שאי אפשר לעבור, זה סיפור אחד. אבל אם הוא חסם בצורה כזאת שאפשר היה לעבור בזהירות. אז אם אתה נכנסת בכוונה כדי לשבור, אתה תהיה חייב. אבל אם נהיית הכי זהיר שיש, ניסית לעבור בדוחק ובכל אופן שברת, אז תהיה פטור. היית זהיר, איתמר? לא היה הרבה מקום מעבר, אבל יכלתי אולי טיפה יותר זהיר. מי שתפס את הפורעים. תפסנו. סוף סוף יהיה פה קצת שקט באזור. זה לא רק אני, זה גם אריק הרבש"ץ. אבל עזוב אותי, תקשיב. שמעתי מה היה פה בדין תורה. איך גדלת? תאמין לי, פשוט מדהים. איתמר, אני לא אומר את זה מספיק, אבל רציתי להגיד לך כבר הרבה זמן. אני גאה בך. בואי, פשוט גאה בך. תודה רבה. יאללה, בוא. תודה רבה על הכל, אתם טיפלתם פה באמת. תודה לכם. תלמדי אמא. תודה, יש לכם באמת בן נפלא. המלצת המלך. נהדר. המלצת המלך. איזה אנשים היה נפלא. נוער, תודה. GPS, מכל הלב, באמת תודה רבה. תודה. תודה לכם, איזה נוער. נו, תענה. אנחנו מחכים לך באוטו. אוי, יש לי הרב מאיר? איתמר, יקירי. מה קורה? רציתי לדבר איתך לגבי המבחן. כן, הרב, מתי אתה רוצה לקבוע? דיברתי עם הרב רפאל והרב רימון. אתה מכיר אותם? אתה עוקב אחריי? נו, מה אתה חושב, שלא אכפת לי מתלמידים שלי? לא ידעתי שאני תלמיד שלך. הבנתי שממש שלטת בסוגיות היום, בדין תורה. האמת? הפתעת. אין צורך בבחינה. כן? אני אשמח ללמד אותך שנה הבאה. תודה, הרב. בשמחה. תמסור דש לבן דוד שלי, שמוליק אברהמי. בסדר? רגע, הרב, זה היית אתה? ההתנדבות, המשק, השיעורים? שתהיה חופשה נעימה, איתמר. הזוי, אה? אז לא נצטרך ללמוד ביחד, אה? בסדר, תוכלו ללמוד לשם שמיים. אולי אפילו אני אצטרף, אבל רק אם יש כיבוד, אה? רגע. תודה על הכל, באמת. תודה לכם. הצלתם אותנו. גם אתם הצלתם אותנו, אפשר לומר. נתגעגע אליכם, תבואו לבקר. בטח. האמת אנחנו מתנדבים בשבוע הבא במטע של מימון. מה? ככה? בחרתם במנגויים במקום באפרסקים? כל עוד שאין זאבים, זה לא משנה לי איזה פירות קוטפים. להתראות. נדבר עוד, נהיה בקשר. בטח, נהיה בקשר. ביי. להתראות, היה כיף. זה מרגיש כמו הפעם המיליון, חוזר אליך עם פנים בקרקע. שוב אומר את אותן המילים, מתנצל את אותם השבילים. איך נפלתי פעם אחר פעם, איך אכזבתי אותך בגדול. הבטחות ומילים שאמרתי, היו כרשומות על החול. והאשמתי את כל העולם, תירוצים הסברים יש כמו ים. האמנתי לעצמי וקיוויתי בליבי שתסלח. כי אני רק בן אדם, אני טועה פה ושם, מבקש שתבין, חדרי לב תבחין, שתזכור גם בעין שערה, שאני רק בן אדם.
אור נודד בעולם, מנסה להאיר, לפעמים קצת מבהיר, מחבר, מתחיל מחדש, רק בן אדם. זה מרגיש אין כבר דרך חזרה, צלקות גדולות שלא יגלדו. יש מילים שאינן נמחקות, כאלף ואחד עדים יעידו שנפלתי פעם אחר פעם, שאכזבתי אותך ביותר. אבל גם אם תפנה לי את העורף, לעצמי אני לא מוותר. לא אשים עוד את כל העולם, אם אפול תוך דקות אני קם. מאמין שוב בעצמי, מקווה בכל ליבי שתסלח. כי אני רק בן אדם, אני טועה פה ושם, מבקש שתבין, חדרי לב תבחין, שתזכור גם בסערה, שאני רק בן אדם, אור נודד בעולם, מנסה להאיר, לפעמים קצת מבהיר, מחבר, מתחיל מחדש, רק בן אדם. כי אני רק בן אדם, אור נודד בעולם, מנסה להאיר, לפעמים קצת מבהיר, מחבר, מתחיל מחדש, רק בן אדם. אם היית צריך לסכם את כל ההפקה הזאת במילה אחת, מה המילה שהיית בוחר? זה צריך לחשוב רגע. וואו. וואו, זו אולי המילה, אבל לא התכוונתי להגיד וואו. מילה אחת הייתי אומר סייעתא דשמיא. כי זאת המילה באמת. אנחנו מרגישים איך השם פה מוביל אותנו, אבל אני רוצה להגיד, יש סייעתא דשמיא, שאנחנו עושים השתדלות בעצמנו. נס. משפחה. בחיבורים. אני מרגיש שיש פה חיבורים של עולמות, חיבורים של אנשים, חיבורים של רעיונות. אפשר שתי מילים? רמה גבוהה. מרתק. פצצה של ההפקה, אוקיי, רמה גבוהה. שנייה, תהיה שליחות. שאלתי את כולם, אבל לעצמי לא חשבתי. שנייה, תן לי שנייה לחשוב. כיף איתכם. ריקוד בין אבא לבן. מישהו? קשיה. קשיה? לא, זה כאילו באמת כמו קושייה, עם פתרון. הוא יכול להיכנס לבית של בסוף בעצם הכל נפלא. אני לא יכול לסכם במילה אחת. בחרתם להתעסק בתורה ובגמרא. אהבה. אני חושבת שהייתי בוחרת במילה סייעתא דשמיא. אני אומרת עידנות, כי אנחנו לוקחים את הדור הבא שלנו, ואנחנו מחברים אותו לשורשים של העם שלנו. מספק. מתאים. ביחד. הייתי יכול לבחור את המילה שליחות, אבל אני חושב שאולי משהו שמדבר אליי יותר זה אהבת ישראל. אתה רואה פה אהבת ישראל אצל כל אחד ואחד מהאנשים שנמצאים פה. לב. אחדות. נס. זה נס.